חרם על תומר, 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 חרם על תומר,
תומר, חרם על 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 תומר, חרם על
על תומר, חרם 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 על תומר, חרם
חרם על תומר, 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 חרם
חרם על תומר, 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 חרם על
על תומר, חרם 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 על תומר, חרם
תומר, חרם על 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 תומר, חרם
חרם על תומר, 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 חרם
חרם על תומר, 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 חרם על תומר,
תומר, חרם על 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 תומר,
תומר, חרם על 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 תומר, חרם
חרם על תומר, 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 חרם
חרם על תומר,